ערוץ תקשורת שיושב בתוך מדינת ישראל בזמן מלחמה ומשדר את התעמולה של האויב ומסית כנגד מדינת ישראל. ולא רק שהוא מסית כנגד מדינת ישראל, ולא רק שהוא השופר של החמאס על כל המסרים הזדוניים של הטרוריסטים השפלים האלה, הוא גם משתף פעולה עם האויב. ומסתבר שהוא מסכן את חיילי צה"ל והוא מסכן את אזרחי ישראל בכך שהוא מעביר מידע, כי יש לו את הזכות להסתובב במדינת ישראל. הם עיתונאים, מסתובבים פה, יש כאלה דעתי כ-30 עובדים בערוץ הזה, יכולים להסתובב פה, מגיעים לשטחי הכינוס של צה"ל, משדרים משטחי הכינוס של צה"ל, ובעצם, דה פקטו, גורם של האויב, יושב כאן בתוך מדינת ישראל ופוגע במדינת ישראל, מסכן לוחמים, מסכן את אזרחי ישראל, ומעביר מידע שהוא מידע רגיש. תמכו בעניין הזה גם הרמטכ"ל, גם שר הביטחון, גם המועצה לביטחון לאומי, כך פורסם, אפילו משרד החוץ, הבנתי, הודיע על תמיכה. הכל בסדר. אישרה היועצת המשפטית ונתנה את הנתיב שאומר תקנות, אישור החלטת קבינט, והקבינט לא מקבל את ההחלטה. אני אומר לך, אדוני השר, פה צריך עמוד שדרה. לא יעזור, אני מבין את הלחצים וקטר וסיפורים, צריך עמוד שדרה. אני חושב שהמלחמה הזאת הוכיחה לנו עד כמה אנחנו חייבים להפגין עמוד שדרה במאבק שלנו בטרור. אסור בעניין הזה למצמץ. מי שנוגע בטרור צריך לדעת שהוא לא יקבל פה שום במה, שום תמיכה, שום יכולת לעבוד.